המדינה האחת הוא חזון של שינוי אידיאולוגי פוליטי. השאלה הפלסטינית נקברה כי למנהיגים הפלסטינים נגמר להם החזון. בסופו של דבר הדיבור על שתי המדינות היום הוא דיבור שאלה שמדברים עליו לא מאמינים בו. למרות שהם מדברים על רעיון המדינה האחת כבר עשורים, הוא עדיין נתפס כטבו בחברה הישראלית. בכפר קנה שבגליל התקיים כנס שעסק ברעיון על מנת לקדם שיח משותף יהודי-ערבי כדי להכין את הקרקע לקראת שיח ציבורי רחב יותר. אני מאמין במדינה דמוקרטית אחת הרבה יותר ממה שאני מאמין במדינת אפרטהייד. ואני חושב שהמצב שאנחנו חיים בו היום הוא מצב של חלוקה לא שוויונית של זכויות פוליטיות, שהוא לא ממלא את התנאים הבסיסיים ביותר לדמוקרטיה. שתי מדינות לשני עמים הפך לסיסמה ריקה מתוכן. אנחנו רואים את מפעל ההתנחלויות, אנחנו רואים את הפילוג הפלסטיני, גם אחרי שהתאחדו, יש היום הרבה אי אמון בקרב העם הפלסטיני כלפי ההנהגה שלו, ויש נהירה ימינה בצד הישראלי. היום זה ברור, מובן מאליו, שישראל ממשיכה לשלוט בחיים של הפלסטינים, למרות שקיימת רשות פלסטינית, אין לה בעצם שום סמכויות, היא בעצם לא ממש עצמאות פלסטינית, זה ברור שזה לא הולך לשום מקום. השאלה שאנחנו באים ודנים בה היום היא, האם ישראל תרצה להמשיך להתנהל כאילו בעולם הישן, ועם הכיבוש ועם הגזענות, או שהיא רוצה לחפש לה את השותפים ולהקים כאן חברה מסוג אחר, שתרצה להיות חלק מהזרמים המהפכנים גם בעולם הערבי, ומה שקורה גם בעולם, ולהתחבר למשהו אחר. לא נשאר בישראל היום כוח פוליטי אחד, מלבד הרשימה המשותפת, כן, שתומך ברעיון שתי המדינות. הוא הפך להיות לא רלוונטי, פשוט מאוד לא רלוונטי. מפלגת העבודה ויתרה על הרעיון של שתי המדינות. מפלגת העבודה טוענת שאין פרטנר ואין עם מי לנהל מסע ומתן. וזירה בגלון הובילה את הרעיון של שתי מדינות, והיום האנשים שבאים אחוריה במרץ, הם רוצים להתחבר לפריפריה, לא רוצים להעמיד את המכשול הזה של הכיבוש ושתי מדינות בפני אנשים. ולכן מה שאנחנו אומרים שחייבים לייצר איזושהי פרדיגמה מחשבתית חדשה, וצריך להסתכל על הדברים בצורה ביקורתית ולא להמשיך להידבק בסיסמאות של העבר. הרעיון של מדינה אחת מתכתב בצורה ברורה עם הפרספקטיבה והמחשבה והכתיבה והיצירה, גם התרבותית, גם הפוליטית, שעלתה בתוך המהפכה של הצעירים הערבים, של המהפכה של אביב הערבי. באוזניים שלי בכל אופן היה נשמע שכולם פה מאוד מסכימים על הרעיון הזה של מדינה אחת, ומה שלי מאוד חסר, אפילו אני יוצאת מפה מתוסכלת, שהיה מעט דיבור בפורום שמסכים על הרעיון הזה, מעט דיבור על איך מתקדמים לשם. לא רואה שהחברה הישראלית יכולה בעצם להיות במקום הזה של מדינה אחת, וגם אני חושבת שהחברה הפלסטינית, הרבה אנשים כבר לא רוצים לדבר עם ישראלים. אתה נותן רעיונות, אתה פועל, ואז אתה צריך לסמוך על זה שתקרה איזושהי קונסטלציה היסטורית, שהרעיון שלך פתאום יתפוס עור וגידים. מתי זה יקרה? אין לי מושג מתי. זה יכול להיות שזה לא יקרה. ובכל זאת, באקלים הפוליטי הנוכחי, נראה שעצם הדיון על שוויון פוליטי דרך מדינה אחת הוא צעד משמעותי כשלעצמו. אנחנו אומרים שיש רעיונות בהיסטוריה, יש רעיונות שבהתחלה חושבים אותם כעזויים, אבל רעיונות אלה הם יכולים להפוך להיות משהו מאוד מאוד ריאלי. במפלגות הערביות יש הסתגרות ופשוט חוסר הבנה שיש אפשרות לשתף פעולה עם הרבה מאוד גורמים ישראלים, ואותו דבר בצד הישראלי. במקום ניגוד, פילוג, אתם שם ואנחנו פה, בואו נעבוד ביחד. זה בעצם הרעיון. עכשיו, זה הזוי. אפשר להיות או לעבוד ביחד או ללחם ולמות ביחד.